הנושא שלנו היום זה הנושא של שליטה ביצרים, וזה מאוד פופולרי בתקופה האחרונה בתקשורת, אצל אישים מאוד מאוד מכובדים ובכירים. כמובן שאנחנו לא נתייחס באופן פרטני, אבל הנושא הזה של שליטה ביצרים הוא נושא שהוא מרתק בפני עצמו. כי כשמתייחסים ומסתכלים על היצרים של האדם באופן כללי, ועל היצרים שבנו באופן פרטי, אנחנו יודעים שחז"ל מדרגים, שאומרים שיש מושג שנקרא יצר טוב ויש יצר רע. כשהיצר הטוב מתייחס לטוב שבנו, והיצר רע מתייחס לרע שבנו. מה שתמיד לא הובן לי, ולא הבנתי את הרעיון, למה אומרים יצר רע? הרי יצר זה מלשון יצירה. אז יצר טוב, אני יכול להבין, יש יצירה טובה. יצר רע זה לא דבר, זה ערש רע, זה לא יצר רע. לכן המושג יצירה ורע זה לא מסתדר יחד. ומה שמעניין, שכתוב בחז"ל, כשאלוקים יצר את היצר הרע, הוא הדביק עליו את המושג הזה שנקרא טוב מאוד. על היצירה של היצר הרע, הוא הדביק עליו את המושג שנקרא טוב מאוד. איך אפשר לומר על דבר כזה טוב מאוד? ועוד שאלה, שהיא אומנם היא שאלה ילדותית, אבל היא שאלה מאוד נכונה. אלוקים רוצה שנהיה אנשים טובים. אתה רוצה אנשים טובים? תברא אותם בלי יצר רע. הם יהיו כאלה מתוקים. אתה תזלול אותם. דבש יטוב מהם. הם יהיו האנשים הכי טובים שיש. אתה בראת את העולם. יכלת ליצור עולם עם אנשים מקסימים. קח להם את היצרים הרעים. תשאיר אותם מהיצרים הטובים. הם יהיו מתוקים. הם יעשו את כל מה שאתה רוצה. כולם מבינים שהמושג הזה של טוב ורע, טוב בלי רע זה גם לא טוב. חושך ואור, רק בגלל שיש חושך אז יש משמעות לאור, אבל אם אין חושך אז אין גם אור. זה כולם מבינים. אבל יש בעיה עדינה יותר. כשמסתכלים יצר טוב מול יצר רע, יש לנו כאן בעיה מאוד רצינית שאין איזונים. היצר הרע הוא הרבה יותר משכנע מהיצר הטוב. זה הבעיה. תודה רבה חיים. היצר הרע הוא הרבה יותר משכנע מהיצר הטוב. כי זו עובדה שבכל כך הרבה פעמים שיש לנו את הדילמה, יצר הרע מול יצר הטוב, והיצר הרע הוא זה שקובע. ולמה זה? כי היצר הרע משלם במזומן תמיד אנחנו מדברים, והיצר הטוב בצ'ק דחוי. וגם זה לפעמים הצ'ק חוזר. ואז מה שקורה, יש לנו פה בעיה רצינית מאוד, שמה שקורה, היצר הרע מדבר איתנו בהנאות מיידיות. הוא אומר לך, קח הנאה, כאן ועכשיו. והיצר הטוב אומר לך, תתאפק, תרסן את עצמך. אתה בסופו של דבר אתה תרוויח. אבל אין לו משהו לתת לנו מיידי באותו זמן. להפך, אנחנו מרגישים תחושה של פספוס, שפספסנו איזו הנאה. ומנגד היצר הרע מדבר איתנו בשפה הכי חושנית שיש. אם ככה, אין איזונים. וכיוון שאין איזונים, אז מה אנחנו באים בטענות לבן אדם שנכשל בסערת יצרים? הוא נכשל בסערת יצרים כי הוא באמת התפתה אחרי ההווה. אז מה רוצים ממנו? אנחנו צריכים קצת לעיין בתורה. כשמעיינים בתורה, ואני לא אקריא עכשיו פסוקים, אנחנו נדבר על זה באופן כללי. ספר בראשית, פרשת בראשית. כשקוראים את הספר הזה על בריאת העולם, עם כל הגאונות של הבריאה, עם כל היופי של הבריאה, אנחנו נחשפים כבר לפרשיית יצרים, על ההתחלה. זה מתחיל קודם כל מכך שאלוקים מזהיר את האדם הראשון. נתתי לך גן עדן, אתה נמצא בתוך גן עדן, תאכל, תהנה, תעשה מה שאתה רוצה. בקשה אחת אני מבקש. יש עץ אחד, שמהעץ הזה אני מבקש ממנו, אל תאכל. ומה קרה? הוא אכל. הוא אכל ואכל אותה. והוא אכל מהעץ הזה. והכל, חז"ל אומרים שהכל מדובר על אותו יום. זה היה יום שישי, שבו אלוקים ברא את האדם. באותו יום הוא הזהיר אותו לא לאכול מעץ הדעת. באותו יום נוצרה חווה. ולמעשה באותו יום שניהם חטאו, באותו יום שניהם גורשו מגן עדן. ואומר לו, אם נתייחס לנוסח של התורה, הנוסח של התורה מאחורי כל הסיפור הזה, זה לא רק סיפור. בתורה אין סיפורים. בתורה כל סיפור זה מדבר אלינו הוראות לחיים. כשמדברים על אדם, לא מדברים על האדם שהיה פעם, מדברים על אדם שבתוכנו. כמו שמדברים על פרעה ועל ישמעאל, ומנגד על אברהם, יצחק ויעקב, מדברים על אברהם ויצחק ויעקב שנמצאים בתוכנו.
מדברים על תסמונת פרעה וישמעאל שנמצאים בתוכנו. אברהם זה לא רק איש שקראו לאברהם, אלא זה גם מושג. כשמדברים על חטא האדם הראשון, לא מדברים רק על חטא האדם הראשון, מדברים על המושג הזה שנקרא האדם הראשון. וכשמדובר על חטא האדם הראשון, זה רלוונטי אלינו. ותכף נסביר את זה גם בעומק, בקבלה קצת. אבל קודם כל נלך ברמה הפרקטית. האדם הראשון מוזהר לא לאכול מעץ הדעת. קודם כל, דעת זה מושג ששייך לשכל. למה אומרים עץ הדעת? מה שייך עץ ודעת? מה קשור? דעת קשור לשכל. עץ זה קשור לעצים. יש מאכל, יש עצי נוי, יש עצי נוף, אבל מה זה קשור לעץ הדעת? ולא רק זה כתוב עץ הדעת, טוב ורע. תחליט, טוב או רע? מה זה טוב? לפני 3 שבועות, נולדה לי בת. תודה רבה, תודה רבה. אז נולדה לי בת. אז אנחנו לא ידענו מה זה. אז עמדתי מאחורי, הייתי בחדר לידה, והסתובבתי במסדרון, אז ניגנתי לעצמי יצירות של בת או בן, כי לא ידעתי אם זה בת או בן. אז ראיתי יצירות בת או בן. אז אמרתי, יהיה בת או בן? אני לא יודע. אז אומרים לך, עץ הדעת, טוב או רע? תחליט, טוב או רע? אז איפה זה נמצא? ואז כתוב שמה, ומה כתוב בהמשך? כתוב, כי ביום אוכלך ממנו, מות תמות. מה זה מכה מות תמות? פעמיים למות. אתם מספרים לי שפעם היה תאונה בין שני רכבים של חברה קדישא, אז 2 מתים נפצעו קשה. הפירוש מות תמות. מה הכוונה עם מות תמות? תמות, מספיק פעם אחת. הוא בסוף מת? הוא לא מת בסוף. אז איך זה מסתדר? אז מה המושג שנקרא מות תמות? טוב, עכשיו, הסיפור לכאורה נגמר. אדם הראשון לא חטא עוד בינתיים. בינתיים נוצרה חווה. וחווה מנהלת דיאלוג עם הנחש. עכשיו, כתוב, לפני זה פסוק מאוד מעניין, שאדם וחווה הם היו ערומים, ולא התבוששו, לא התביישו מזה. מה התורה באה לספר לנו את זה? למי זה חשוב באינפורמציה הזאת? למה זה בא ללמד אותנו? טוב, לאחר מכן, יש דיאלוג בין האישה לבין הנחש. הנחש כתוב שהוא היה ערום מכל החיות שבשדה. ערום הכוונה היא בלשון ערמומי. עכשיו, הנחש עצמו היה ערמומי, והוא מתחיל לנהל דיאלוג עם חווה. הוא אומר לה, תגיד לי, למה את לא אוכלת מעץ הדעת? אף כי אמר אלוקים. אז אלוקים אמר, אז הוא אמר. הוא גזוקת. אז מה קרה? אז הוא אומר לה, אז היא אומרת לו, מה קרה לך? אלוקים אמר לא לאכול וגם לא לגעת. אלוקים אמר לא לגעת? לא. מי הוסיף את זה? חווה. חווה הוסיפה את הלא לגעת. פה אנחנו רואים פה עוד אלמנט, גורם חדש, זה נקרא גורם ההקצנה. היא הוסיפה את הנקודה לא לגעת. אמר הנחש לא לגעת, אין בעיה. דחף אותה. וזה, מה שאני מוסיף לכם עכשיו, לא כתוב את זה בתורה, כתוב את זה במדרש רבה. שמדרש רבה, שזה נכתב בתקופת התנאים, על ידי התנאים, כותב במדרש שהוא דחף אותה על העץ, והיא נגעה. הוא אומר לה, הנה ראית? נגעת. קרה משהו? לא קרה כלום, אז יופי. ואז האישה מסתכלת על העץ, היא מסתכלת על הפירות, ותרא חווה, כעץ הזה, תאווה הוא לעיניים. תאווה זה מגיע דרך העיניים. נחמד העץ להשכיל. מה פירוש השכלה? השכלה זה עניין של שכל. והיא רואה בעץ הזה, שאם נאכל מזה, אז נחמד העץ להשכיל. ואז היא אכלה מהעץ. והיא נותנת לבעלה. למה את נותנת לבעלה? תאכלי. למה בעלך צריך לסבול מזה? אז אומר רש"י הקדוש, וכבר אמרתי את זה כאן בהרצאות קודמות, שאומר רש"י במקום, שאמרה מה? אני אוכל ואני אמות ובעלי יתחתן עם אחרת? שישכח מזה. או שנינו חיים, או שנינו מתים. הלכה ונתנה לו. זוגיות מושלמת. היא נתנה לו לאכול מזה. ולאחר שהוא אכל, פתאום מדהים. זה עובד. למה זה עובד? פתאום הם מסתכלים על עצמם, רגע, אנחנו ערומים, והתפרו עלי תאנה. עוזבים את הפרשייה הזאת, והולכים לקראת סוף הפרשה. שסוף הפרשה שוב פעם פרשיית יצרים. וזה בין שני אחים, קינת, קין והבל. קין והבל, דיברנו על זה בזמנו, קין עלה על סוד הקורבנות. יש סוד מסוים שקורבן זה מלשון קרבה, וזה יוצר את הקרבה. אז הוא עלה על הרעיון הזה שאפשר להקריב קורבנות. אבל הוא אומר חבל להשקיע בקורבן מכובד. בואו ניקח את הפירות הרקובים ואת זה נקריב. אבל עמד לידו ולמד ממנו. הוא הביא את חלבי צונו, את החלקים הטובים. מה קרה? עכשיו, בקורבן צריך לחכות שאש תרד משמיים. התוצאה היא, אש ירדה משמיים לאבל, ולקין לא. מה קרה לקין? נכנס לדיכאון. נכנס לדיכאון, נפלו פניו. ויאמר